שלום לצופי ערוץ טוב, ערוץ אקטואליה יהודית. היום אנחנו נדבר על התפשטות האסלאם והפרוגרס בארצות הברית. יחד איתי נמצא חברי הטוב דוקטור צבי סדן. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב. למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נישאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. אז אנחנו מאוד מאוד נשמח אם תצטרפו ותהיו חברים שלנו בערוץ טוב. נשמח מאוד גם אם תעזרו לנו לקיים את הערוץ הזה, שהוא ערוץ התנדבותי, ערוץ לאומי התנדבותי. ולשיחתנו. שלום צבי. שלום ירון. מה נשמע? בסדר. ימי, ימי ימים לא קלים. ימים מעניינים עשינו מובילים. אז המון. אנחנו נדבר ככה בהמשך לשתי שיחות שאני קיימתי בעבר כאן לגבי התפשטות האסלאם והדגש שלי אז היה על אירופה. היום נדבר על ארצות הברית. בעצם התהליך הזה שאותו התחילו באמצע שנות ה-80 ערב הסעודית וקטר נמשך ולא פסח גם על חלקים אחרים בעולם. המוקד שלהם היה בתחילת הדרך אירופה, בעיקר בגלל הגרעין המוסלמי שנותר באירופה, היסטורית באירופה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, את, על חלקים נרחבים מאירופה ‫שלתה אימפריה עותמנית. בעצם החדירה או ההתפשטות המוסלמית לעולם, החלה בפרויקט... מאוד מאוד גדול שהגו אותו שתי הממלכות האלה, או סעודיה, הממלכה, סעודיה וקטר, שבעצם החליטו לשנות אסטרטגיה ולפנות ממלחמת קודש, מג'יהאד, ג'יהאד אדום שאני קורא לו, לג'יהאד לבן. ג'יהאד שהוא לא אלים, ובעצם מתבסס על הגירה וכלכלה. כלכלה זה סיוע למהגרים ורכישת נכסים בתחומים מאוד מאוד נרחבים של החיים ואם אנחנו נתייחס לאירופה אנחנו מדברים על חברות כלכליות, אנחנו מדברים על כמויות נדל"ן בלתי נתפסות, על עסקים, חברות ביטוח, חברות השקעה, כניסה למעורבות כלכלית מאוד נרחבת בענקי הכלכלה האמריקאית, כמו הסיטי בנק למשל, שם הקטרים בעלים של כמה אחוזים מהבנק. באירופה, לאירופה היה יותר קל למוסלמים לחדור, ובצורה מסיבית הם חדרו גם בגלל שהיו כאלה שהיה להם דרכון צרפתי, למשל ממרוקו ומאלג'יריה, ומתוניסיה, ולארצות הברית, וכמובן היו, כמובן הרוב היו מהגרים בלתי חוקיים שהצליחו לחדור בגלל אוזלת יד של השלטונות באירופה, בארצות הברית רוב המהגרים גם כן אינם חוקיים, זאת אומרת השלטונות אינם יודעים עליהם, ותכף אנחנו נדבר על מספרים ונראה שהמספרים מאוד במרכאות מרשימים אבל הם יחסית יותר קטנים ביחס לאוכלוסייה בארצות הברית, מבחינה אחוזית. השנים, השנים, שנות השלטון של קלינטון בארצות הברית היו השנים שבעצם אפשר להצביע על התחלה שמרגישים שיש שינוי מבחינת הרכב האוכלוסייה או הריכוזים המוסלמיים, של המהגרים המוסלמיים, שהגיעו לארצות הברית. אלה היו שנים בעצם של שלטון דמוקרטי שבעצם היה הרבה יותר פתוח לנושא ההגירה. לא נשווה אותו לתקופת אובמה ששם זה בעצם תפס תנופה מאוד מאוד חזקה אבל בהחלט ניתן להצביע על שינוי מהשלטונות הקודמים שהיו בארצות הברית. כאן גם צביקה נכנס העניין פרוגרסיבי בתקופה הזאת. אז אולי תספר לנו קצת על השינוי הזה שהיה בתקופה הזאת, בתקופה של שלטון קלינטון, כן. בפרוגס ש... בארצות הברית. <coughs> הפרוגס בתחילת שנות התשעים מתחיל... מתחיל לכתוב את התיאוריות, ממש מתחיל לנסח תיאוריות, ביניהם למשל התיאוריה הקווירית של ג'ודית באטלר. יש עוד אחרות אבל לא ניגע בהן, רק להגיד שהתיאוריות האלה מתחילות להיות מנוסחות בתחילת שנות ה-90. ובאופן כללי <coughs> הפרוגרסיבים ככלל מחלקים את העולם למדוכאים ומדכאים כאשר המדוכאים הם כל מי שאינם לבנים, זה לא קשור לרוב, זה לא קשור לשום דבר אלא עצם צבע העור הופך אותך למדוכא או המיעוט האתני או, או כל דבר אחר. ולכן, כאשר המוסלמים מתחילים להגר לארצות הברית, הם מיד מתקבלים בסימפתיה כמיעוט אה, שנתפס כמיעוט נרדף בארצו. בשלב הזה זה עדיין לא קשור לישראל, אם כי תמיד הפרוגרס קשור לישראל. לא, הפרוגרס והאסלאם קשורים בישראל, לא יעזור שום דבר. כן הם קשורים <coughs> בעוינות שלהם כלפי ישראל. ‫בעוינות שלהם בעיקר, כן. אז עכשיו בנוסף אנחנו מתחילים לשמוע בארצות הברית באותה תקופה בשנות התשעים את המתחילה ההקבלה בין מה שנקרא חוקי ג'ים קרו, כן שהם חוקים גזעניים של המדינה ומתחילים להשוות את חוקי ג'ים קרו למדינת ישראל זאת אומרת מדינת ישראל היא מדינה גזענית אפרטהידיסטית באופן סיסטמי זאת אומרת, זה הגזענות טבועה בתוך המערכות השלטוניות שלה. זה מה שקורה בזמן קלינטון. התיאוריות האלה, בהתחלה נראה שהן לא צוברות תאוצה, כי עדיין אין להן את החותמת כשרות של הממשל, אבל הן מתפתחות ומתפזרות בכל ארצות הברית, בעיקר דרך האקדמיה. כן, ללא קשר לשלטון ב... בשלב הזה. הזאת, כי זה מאוד חשוב, כן. כי תכף נדבר על ההמשך ונראה כן. איך זה מתחבר. נגיד את זה, זה ככה... כן. אז נגיד את זה ככה, בשנות ה-90, אם אפשר לדבר על זה במונחים האלה, הפרוגרס הוא הדיפ סטייט, נמצא ב... ב... במצב של דיפ סטייט, הוא פועל מאחורי הקלעים, הוא פועל ב... הוא, הוא... הוא עושה את הפעולות שלו. בהחווה אבי אפשר לומר. לא בהחווה, אבל לא מ... דרך, לא דרך מ... ה... הז... מתחת לשטח. בדיוק, לא דרך הזרועות השלטוניות כן. באופן מוצר. כן, גם ללא, בלי הרבה פרסום. זאת אומרת, הם לא יצרו הרבה לרחובות, כמו שהיום יוצאים. נכון, ומדמישים, נכון, נכון. ומגישים את זה, אבל תכף נגיע היו... ל... לקטע הזה כן, שבעצם צוברים צוברים של בעצם... כן, הם צוברים כוח. הם צוברים כוח. של ההתפרצות שלהם. כן, הם כן. צוברים איך כוח. איך זה מתקשר אלינו ולהתפשטות של האסלאם. אז אם אני אלך לכמה נתונים, צביקה, של ההגירה, ויש לי כאן דוחות של ה-State Department, של משרד החוץ אמריקאי, שזה דוחות רשמיים, הוצאתי את זה מאתר של... של ה-State Department. אנחנו יכולים לראות אם אנחנו קצת מדלגים בתקופה... אה, יש לנו את זה על המסך, תודה. אנחנו יכולים לראות שבעצם בשנים מ-2009 ישנה עלייה מאוד מאוד גדולה בהיקף ההגירה המוסלמית ל... לתוך ארצות הברית, ואנחנו כאן מדברים, וזה מאוד חשוב, על, על נתונים רשמיים בלבד, כי זה כן. של ה-State Department. כן. לא כלולים בנתונים האלה המהגרים הלא חוקיים, שלהערכתי המספר הוא כפול. Mm -hmm. ככה שאם אני מדבר על נתונים, אז uh, לפי ה-CIA uh, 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 Factbook שזה פרסום רשמי של ה-CIA באינטרנט. ב 2011 היו בארצות הברית 2.75 מיליון תושבים מהגרים מוסלמים, מתוכם שהם 0.9%. אם אנחנו מדלגים, ב-2017 אנחנו מגיעים ל-3.450 שזה ‫שזה 1.1, 2020, אנחנו כבר על 1.3, כ 45 מיליון של... <חוק> חוקים. מהגרים <חוק> חוקיים לארצות הברית, כאלה שקיבלו אישורים או ויזת כניסה וגרין קארד, זאת אומרת הם יכולים לעבוד. אם אנחנו מסתכלים גם, בזה מאוד חשוב לקיום הקהילתי של האוכלוסייה המסלמית, יותר מדבר עליה, אז ישנם חמש המדינות הגדולות שבהן הם מתרכזים, זה אילינוי, ניו יורק, ניו ג'רסי, מרילנד. ומישיגן, mm. כאשר ממש כפי שמניתי, כך גודל האוכלוסייה. ‫באילינוי זה 3.7 אחוז מהתושבים, מכלל התושבים באילינוי, הם מוסלמים. בניו יורק 3.6 אחוז, ‫בניו זרסי 3.5 אחוז, ‫במרילנד 3.1, ובמישיגן שהיא מדינה קצת יותר קטנה, ‫2.4, אבל שם יש להם משמעות עם כוח פוליטי מאוד מאוד חזק. Uh, הריכוזים הגדולים של האוכלוסייה בערים הגדולות האמריקאיות ניו יורק, קליפורניה, שוב אילינוי, ניו ג'רסי uh, וטקסס. Uh, שם uh, מרוכזים, uh, מרוכזות קבוצות מאוד מאוד גדולות. אבל אם אנחנו נחזור רגע ל, uh, לטבלה של, uh, של משרד החוץ האמריקאי, אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו יודעים עד למטה, כן? עד 2017. אז אנחנו יכולים לראות את ההבדל. בתקופת, ‫בתחילת תקופת שלטונו של אובמה, מספר המאגרים היה כ-16 אלף, ‫2010, 19 אנחנו רואים את העלייה. פה 2011, לא ברור הנתון הזה, של המוסלמים, אבל אז אנחנו מקבלים את הקפיצות הגדולות. שמגיעות עד לכדי 38 ויותר ב-2016. ואז פתאום, מה קרה ב-2016? ב 2016 התחלף השלטון בארצות הברית. אובמה ירד, פרש, אחרי שתי קדנציות, ואנחנו רואים כמעט את כל הקדנציות שלו, את הנתונים האלה, והגיע טראמפ. הגיע טראמפ, והנה ירידה חדה. הוא הבין שבארצות הברית יש בעיה של הגרירה. של מהגרים מוסלמים לא חוקיים. זאת אומרת, הוא הבין בכלל את מגמת ההגירה המוסלמית, ההגירה של זרים לארצות הברית, אבל הוא שם דגש על הקטע של המוסלמים. היו לו השפעות מאוד מאוד חזקות לטראמפ, ולדעתי יש לו עד היום השפעות כאלה, של אירוע 9-11. 2018 מספר ה... מהגרים בתקופת טראמפ ירד ל-3,312 מהגרים מוסלמים שנכנסו בצורה חוקית לארצות הברית. מיש יותר מ-38 בשיא תקופת אובמה, ל-10 אחוז בתקופת טראמפ. Hmm. ופה כבר גם נכנס הקטע הפרוגרסיבי שבעצם צף ועולה אל מעל לפני השטח. תראה, אני מציין את <coughs> שנת 2014, שוב פה אנחנו מדברים על ממשל אובמה, אבל שנת 2014 יש שם שני אירועים חשובים מבחינת החיבור בין הפרוגרס לאסלאם. <coughs> שנת 14 מתחילות מהומות מייקל בראון שהן יוצרות את החיבור בין השחורים לבין המוסלמים. כן, באופן כללי מוסלמים, אבל בפרט עם הפלסטינים. באותה שנה ובאותו חודש, דרך אגב, מבצע צוק איתן באוגוסט 2014, המהומות Uh, מהומות uh, מייקל בראון מתחילות, uh, ב, אני חושב, באמצע מי, החודש. מי היה מייקל בראון? מייקל בראון היה שחור שנהרג בפרגוסון. Uh, ואז התחילו המהומות, כאילו, שוב פעם, רצח על, על רקע כביכול גזעני, שוטרים uh, הורגים uh, uh, שחור כי בא להם, ועל על, על, על העניין הזה מתפתחות מהומות קשות מאוד. זה לא דבר פשוט, אבל מה שקורה, אין אף אחד שמרגיע את המהומות האלה, אלא הן מקבלות אה, אה, תמיכה שבשתיקה. מה, גם העיתונות אה, ליבתה את היצרים. עכשיו, יש, אני הבאתי פה את התמונה, אני לא יודע אם אפשר להעלות אותה עכשיו, של ה-disability justice. ב-2014, שוב פעם, האם אתם יכולים לעלות שם, הנה. כן, זאת, זאת תמונה ממה, MM, מה שנקרא ממה, MM, שפורסם ב-2014, לא, לא, לא ידוע מי צייר את זה, אין קרדיט על הדבר הזה, אבל זו תמונה שתופסת חזק מאוד בארצות הברית, ופה מה שאנחנו רואים זה אישה שחורה נכה, לא יודעים מה נסיבות נחותה, אבל שמושיטה יד או לוחצת יד ‫לקטועת יד פלסטינית. עכשיו, בגלל שה... בחלון את... אתה רואה את ה... בחלון כן. בחלון אנחנו רואים את המטוס שמפציץ, אז ברור לנו ההקשר. ההקשר הוא פלסטינית שהוטל במום על ידי הישראלים. עכשיו, זה... זאת כאילו סולידר, סולידריות בני שתי בעלות מום. בין שתי בעלות מום, מום? אחת היא לא מוסלמית כנראה. לא לבנות. כן, אבל תראה, כי הבחורה האפרו-אמריקאית שמה נכה, אין לה כיסוי ראש. זאת אומרת, היא איננה מוסלמית. לא, לא, היא לא חשוב. מוסלמית, היא שחורה. לא, זה חשוב להדגיש. ברור. היא, זה, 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 זה החיבור בין השחורים, בעיקר ה-Black Lives Matter, לבין הפלסטינים. ההזדהות. עכשיו, ה-Black Lives Matter ואחרים אומרים שהם למדו את שיטות הפעולה של הפלסטינים. זאת אומרת, הפלסטינים הם מקור השראה למהומות ב-2014. נכון, כי גם מה, ש, מה שכתוב uh, ברקע הצהוב, צבע שאני לא כל כך אוהב, אבל מה שכתוב שם, uh, To exist is to resist. To exist uh, is to... בדיוק. עכשיו תראה. זה, זה בעצם uh, בא מתנועות השמאל הפלסטיניות, זו תנועה, uh, כאילו, אימרה שמאוד... Uh, מאפיין את תמות שמאל פלסטיניות. עכשיו תראה, זה ה-disability justice, רק לסבר את האוזן, זה חלק ממארג שלהם שנקרא צדק. הצדק הפרוגרסיבי זה צדק חברתי, זה צדק חלוקתי, זה צדק רפואי, זה צדק חינוכי. מה שאתם לא רוצים, הכל תחת השם צדק, שהוא בסופו של דבר, המסר שלו הוא שלכולם תהיה הזדמנות שווה להגיע לאותם הישגים. זה מה שנקרא שוויון מהותי. באותה תקופה נכתב ספר שנקרא בזכות הביזה של יהודיה טרנסג'נדרית אחת שקוראים לה ויקי אוסטרוויל, כותבת את הספר בזכות הביזה בגלל מהומות מייקל בראם פרגוסון, ושם היא בעצם, מה זה, מה זה בזכות הביזה? מה זה הביזה? למה הם בוזזים? למה זכותם לבזוז? כי נשלו אותם... כן, כן, כן אין הם אמצעים. לא, נשלו, נשלו אותם, אותם מהרכוש שלהם, כן. נשלו אותם ממה שלהם, ולכן זכותם לבזוז. עכשיו זכותם, לא רק זכותם לבזוז, אלא זכותם אה, אה, להתחיל בוויקי הזאת, היא לא מסתפקת במה שאתה קורא לו ג'יהאד לבן, לא אלים. לדעתי אין דבר כזה לא אלים. היא רוצה אלימות. תכף אני אעיר לך על הקטע הזה. <laughs> היא רוצה אלימות, והאלימות קיימת, האלימות, מי שחושב ש... שה... שהפרוגרסיבים לא אלימים, שיסתכל מה עשו שם במהומות מייקל בראון ואחר כך במהומות ג'ורג' פלויד. כן, בהמשך. כן. אני רוצה להתייחס רגע לתקופה הזאת, שהיא תקופה מאוד מאוד משמעותית מכמה בחינות, גם על רקע הציור שהצגנו וגם על רקע ההתפתחויות. תראה, פחות או יותר בשנים האלה התחילה, אני תכף אחזור טיפה על הקטע של איך בעצם קמו הקהילות המוסלמיות בערים השונות, אבל על רקע של התמונה הזאת, אני חושב שזה מאוד חשוב, כי כאן גם מתחילה תקופה בארצות הברית, שוב, סביב 2013, 2012, 2013, 2014, של פעילות קהילתית בקרב האוכלוסייה האפרו-אמריקאית, ששורשים רבים שלה הם מוסלמים. ‫ל... נקרא לזה, חזרת, חזרה לאסלאם. ויש כאן ניצול מאוד מאוד מתוחכם של אותן אגודות צדקה, שהגיעו לאותם, בעיקר בשכונות עוני, והחזירו הרבה מאוד מהקהילה, הרבה מאוד אנשים מהקהילה האפרו-אמריקאית בארצות הברית, החזירו אותם לאסלאם. היום מדברים על... 25 אחוז מסך כל המוסלמים שגרים בארצות הברית שהם בני הקהילה האפרו-אמריקאית. זה מדהים. אומת האסלאם. אומת האסלאם. כאילו אנחנו יודעים שזה התחיל בשנות ה-60 של המאה הקודמת. נכון, מלקום אקס. Uh, כן, מלקום אקס, קארים אבדול ג'אבר, כן. uh, מוחמד עלי, קאסו יוסקלה, כן. כל הדברים האלה. אלה היו סימפטומים קטנים של מעין מחאה חברתית mm -hmm. כזאת. Uh, אבל עכשיו... עכשיו אנחנו מדברים על דברים אחרים לגמרי. אנחנו מדברים על תנועה מאוד מאוד משמעותית בקרב האוכלוסייה הזאת. אני רוצה טיפה לדבר על ההשתלבות וההתבססות של התנועות המוסלמיות בארצות הברית. דיברתי על זה כשדיברנו כאן במפגשים הקודמים שלי על ההתבססות באירופה. היא מאוד דומה. אותה שיטת פעולה של, של אותם אגודות הצדקה, או של מי שהוביל את אגודות הצדקה, שבדרך כלל לא ישב בארצות הברית, אלא ישב בקטר ובערב הסעודית, היית צריך לבוא עליו עם פתק. אני רוצה להקים מסגד בווירג'יניה, אני צריך 15 מיליון דולר. ואז אתה מביא הוכחה שקנית שטח, קנית זה, יש לך את זה, אני צריך עכשיו לשלם על השטח ולבנות את המסגד. ‫הוא מקבל את הכסף בשנייה. ‫לספר לך אנקדוטה על מה שקרה בווירג'יניה. הם קיבלו, הם קנו, רכשו קרקע בפאתי אחת הערים בווירג'יניה, והחליטו לבנות שם מסגד ענק. אתה יודע, המסגדים בארצות הברית... היום יש בארצות הברית ‫בין 3,000 ל-3,500 מסגדים, אתה מתאר לך? אלה מסגדים שרובם יכולים להכיל ‫בין 15 ל אלף מתפללים. הם קנו את, ה... את הקרקע הזאת, הגיע להם כסף, הגישו רישיונות. אגב, הם עושים הכל חוקית. הגישו רישיונות לוועדת הבנייה המקומית, קיבלו אישור. תושבים הרהרו. זה הגיע בערעורים עד הוועדה, ועדת הבנייה הפדרלית. ‫שאישרה את הבנייה. ‫-כן, לפי החוק. ‫אנחנו מדברים על 2013. ‫המחאה שהתושבים הלא מוסלמים עשו, ‫שמסביב לגדר של המסגד, ‫בעת הבנייה שלו, ‫הם הקימו אה, שביל מרוצים לחזירים. <laughs> ‫זה עזר להם? לא. ‫-לא. ‫על השביל הזה בנו את מגרש החניה של המסגד. ‫אז אנחנו מדברים כאן על יצירה של קהילתיות בארצות הברית. ‫אנחנו יכולים לדבר כאן על אגודות צדקה, ‫עשרות אגודות צדקה, ‫שקמו לפני 9-11, לפני 2001. כן. ‫זאת אומרת, אנחנו מדברים על שנות ה-90, ‫כשנים של הבום בהגירה המוסלמית, החוקית כן. והלא חוקית כן. ‫לארצות הברית. ‫אלה שנים... ‫שבעצם הפרוגרס עדיין היה ‫במעין דממה, ‫אבל השלטון העלים מים. ‫ובמקרה הזה זה שלטון רפובליקני. ‫-כן. ‫השנים האלה של תחילת עד 2002, ‫אלה שנים, סליחה, גם אחרי 2002. ‫אלה שנים של, לא, ‫סוף שנות ה-90 עד 2008. אלה שנים של בוש, שאנחנו רואים שיש שם את ההגירה, אבל עדיין לא משמעותית. Okay. ו... Uh, אז כן. אני, אני רק רוצה בי. להעיר בוסיף. שבתקופת אובמה, אני yeah. צריך לשים לב לדבר הזה, שוב פעם, בשנים 2014-2016, מה שקורה זה שהפרוגרס, <coughs> התיאוריות הפרוגרסיביות, המנהיגים הפרוגרסיביים, עוברים מהדיפ סטייט, מה שנקרא, מהדיפ סטייט לסטייט. זאת אומרת, מי שמשדרג את מעמדם זה אובמה, ואתה יכול להגיד לנו משהו על, על העניין הזה. זאת אומרת, ממש יש פה אימוץ של הפרוגרס כתפיסת עולם נכונה, שצריך עכשיו לשטוף את ארצות הברית בדבר הזה. וזה אובמה שהוא משלב את שני הדברים האלה, פרוגרס ואיסלאם. כן, אבל אני טיפה רוצה לפני זה, כי... תכף אנחנו נראה מה קרה ב-1994, קם אחד הארגונים המוסלמים החזקים ביותר כן. בארצות הברית, תכף נדבר כן. עליו, כן. משום שהוא בעצם עשה את המעבר הזה בתקופת אובמה. נכון. הקר, נכון. תכף נדבר עליו. נכון. אני רוצה ללכת ולחזור לאגודות הצדקה, שהתחילו לפעול מיד כשהתחיל הפרויקט של הג'יהאד הלבן, או אותו מסע הגירה והשתלבות של התושבים. ‫באוכלוסייה לא השתלבות, ‫אלא בניית קהילות אוטונומיות. ‫-חצי אוטונומיות. אוטונומיות, בדיוק. אוטונומיות, ללא קשר, ‫למרות שאתה יודע שהם חלקים גדולים מהם ‫קיבלו תמיכות צד מהממשל, ‫מהממשלה, מהממשלה האמריקאית. כן. ‫מצחיק, אבל זה... זה. ש... ‫-אנחנו מדברים על עשרות אגודות צדקה שקמו בעולם. צריך, <אח> להגיד משהו, צריך להגיד משהו על הקהילתיות הזאת, מפני שהיא גם כן משולבת בפרוגרס. כן. Okay. מפני שמי שמכיר את Black Lives Matter, הם רוצים להפוך את ארה״ב למקום של קהילות, מה שנקרא אוטונומיזם. <אח> אוטונומיה. אוטונומיות, okay. שכל אחד יכול, כל קבוצת אנשים יכולה ליצור לעצמה את האוטונומיה שלה, ותראה איפה זה מתחיל, זה מתחיל עם המוסלמים. זה, זה לא מתחיל עם המוסלמים, אבל המוסלמים הופכים את זה למשהו מאוד... כן, מ... הם ישר מתחברים לזה, כי הם רואים יתרון. את... תראה, בדיוק. האסלאם... הם מקבלים לגיטימציה לדבר הזה. לגמרי, זה. האסלאם, הפעילים המוסלמים הם אנשים מאוד חכמים. כן. חכמים להרע, במקרים האלה, כן? כן? כי זה הכל למען האינטרס של עצמם, מבלי לחשוב כלל על מה שיש מסביבם. <מת> זאת אומרת, יש להם את המטרה, נכון. שהיא הכלת... שלטון האסלאם על כל אדמת העולם ‫-כן. וזאת המטרה הם מסתכלים בצורה הכי צרה כדי להשיג את המטרה הזאת ולכן הם מתיישבים על אדמות שאינן מוסלמיות בינתיים אז אנחנו נדבר בפרק הבא אנחנו נעשה שתיים או שלוש שיחות על העניין הזה כי אנחנו לא מספיקים את הכל אבל אנחנו נמשיך ונדבר אה, על, אה, על הנושאים האלה אה, בהמשך, על כל הקטע של ההיטמעות, על הקטע של העלייה ‫מהדיפ סטייט לסטייט, אה, אה, ‫ונגיע בסופו של דבר למצב של היום, איך הגענו בעצם למצב כן. של היום בארצות הברית. אבל בכל זאת, לפני שנסיים, אה, אני רוצה להגיד שבאות, מאותן אגודות צדקה, שבעצם גם הפעילים שלהם, ‫היו מוסלמים. ‫הבילים הבולטים, המנהלים, היו מוסלמים, הם בעצם גם התחילו להוות מעין הנהגה כזאת של הקהילות השונות אה, שנבנו בצפיפות, בשכונות משלהן הם השתלטו, ממש כמו שעשו בפריז, מה שעשו בלון, בחלקים של אנגליה, אה, ‫במרסיי או בערים אחרות באירופה. הם בנו קהילות אוטונומיות שנתנו בעצם את כל השירותים לקהילה, לאנשים. בריאות, חינוך, סעד, תעסוקה. ‫את כל... הם סגרו את הכול. ‫סחרו בינם לבין עצמם, ‫כמו האיחוד האירופי. כן. ‫ובעצם הם בנו קהילות עצמאיות, ‫אוטונומיות, וחיזקו אחד את השני. ‫השנים האלה, השנים של תחילת השלטון השני של אובמה, ‫הן השנים היותר משמעותיות ‫בהגירה המוסלמית, מצד אחד, ובחיבור שלה עם הפרוגרסיבים בארצות הברית. אז זה החלק הראשון שלנו, צביקה, תודה רבה שבאת. <laughs> תודה. <laughs> ותודה רבה שאני נמצא. כן. אבל זה היה מעניין, אני חושב, ואנחנו נמשיך בפרק הבא, תכף נעשה את החיתוך ונמשיך הלאה. בסדר. <laughs> תודה <laughs> רבה, יום טוב לכולם, ו... להתראות בפרק להתראות הבא. להתראות בפרק הבא. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב. למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נישאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.